אני רוצה להזמין בראש ובראשונה את מורנו ורבנו מרן ראש ישיבת הרעיון היהודי הרב יהודה קרויזר לשאת דברים. עצרת הזיכרון לרב מאיר כהנא, השם ייקום דמו. הנושא היום שמעסיק את כולם חזר שוב לכותרות, הר הבית והמקדש. תלו בעולים בהר הבית את כל הצרות שקורים עכשיו לעם ישראל. מי אשם? העולים להר הבית. לא יודע מאיפה הם לקחו את זה, אבל רבותינו אמרו דברים אחרים. כאשר בסוף ימיו של דוד נעשה מפקד ודוד פוקד את עם ישראל, פורצת מגפה ושבעים אלף מתים במגפה. שואלים רבותינו, אם דוד חטא במפקד, למה עם ישראל אשם? מה האנשים אשמים שלא הייתה להם ברירה, דפקו אצלם בדלת ואמרו להם תתפקדו? אומר הרמב"ן בפרשת קורח וילקוט שמעוני, על שלא תבעו את בניין בית המקדש. צרות מגיעות לעם ישראל בגלל חוסר תביעת המקדש. גם חגי הנביא, עולי בית שני, שמתמהמהים בנושא המקדש, אומר להם חגי הנביא, היית לכם ספונים בביתכם והבית הזה חרב. אם כן, כל עניינו של הגאולה במקום המקדש. כל מהלכי הגאולה אנחנו תמיד מוצאים רוב ומיעוט, רוב שמנסה לבלום את מהלך הגאולה ומיעוט שכל הזמן שועט קדימה וסוחב אחריו את כל העם. מצאנו את זה כבר ביציאת מצרים. חמושים עלו בני ישראל ממצרים, אחד ארבע חמישיות מתו במכת החושך, חמישית עולים בכל הדרך ניתנה הראש ונשוב המצרימה. עד שעומדים כבר בכניסה לארץ ישראל, עם שלם אומר ניתנה ראש ונשוב המצרימה, ויהושע וכלב אומרים הלא נעלה. ההיסטוריה הזאת ממשיכה לחזור. עולי בית שני שוב פעם, כאשר רוב הציבור נשאר בבבל, ורק המיעוט עולה לארץ ישראל ומנסה לחיות כאן חיים יהודים עצמאיים. ועד הדור האחרון, כשקרא את אם הבנים שמחה את כתב האישום כלפי המנהיגות של הדור האחרון, שבגלל אי הרצון לעלות לארץ ישראל קרתה השואה הגדולה. יש אומרים לעלות ויש אומרים שלא לעלות. איך המחלוקת הזאת תוכרע? קבעו רבותינו יסוד גדול בהלכה, מנהג ישראל דין הוא. הרבה מן ההלכות נקבעו על ידי מנהג. לפני 100 שנה היה דיון גדול בין חכמי ישראל האם מותר ללכת לכותל המערבי, והיו הרבה דעות שסברו שאסור ללכת לכותל. עד שמופיע ביבי עומר פסק מלפני 80 שנה שרבים מיראי השם נמנעים מללכת לכותל. יראי השם לא הלכו לכותל, אלה שלא שמעו הם אלה שהלכו לכותל. איך הוכרע הלכה? כתב גם הרב אדלסה וגם רשות עברות משה, מכיוון שהציבור נהג מנהג ישראל דינו ואין מערערים אחרי המנהג. ברוך השם שאנחנו זכינו לחדש בדור שלנו מנהג חדש, מנהג העולים להר הבית. ומי שישמע אפשר כבר לשמוע בהרבה חתונות שעורך החופה אומר שהחתן והכלה כבר נהגו במנהג שהתקבל לעלות להר הבית, זה כבר נהיה דבר ברור. וכן, המנהג הזה, אם אינם נביאים הם, בני נביאים הם, המנהג מכריע את ההלכה. מה התפקיד שלנו? אלקנה, אבא של שמואל, היה גרוב בתקופה שהם רחקו מהר הבית.
אבל זה לא היה בבית, זה היה שילה. מעשה יקנה, החליט שהוא מצרף אנשים לעלייה. אומר המדרש, שנה ראשונה הביא איתו 5 משפחות, אבל הוא לא התייאש. שנה שלמה אתה עובד ב5 משפחות, שנה שנייה 10 משפחות. הוא לא מתייאש. כך שאחרי כמה שנים הביא את כל ישראל לשילה. עבודה מאומצת של עוד אחד ועוד אחד, ואם אנחנו רואים את מספר העולים שעלו לפני 10 ו-12 שנה, זה משנתית, זה מספר העולים שעולים היום בכל יום. אנחנו למדנו מהרב שאסור להתייאש. הרב היה כחלוץ לפני המחנה שבכל תחום של מערכי הגאולה אסור להתייאש למרות הקשיים. וכבר הקדים אותו הגאון מווילנה, כאשר בכל התור מופיע, שהוא אמר, אנחנו צריכים לדעת שהגאולה תהיה מלווה בקשיים, תהיה מלווה בייסורים, אבל התפקיד שלנו זה לא לפחד, לא ליפול ברוחנו, להמשיך בנחישות, ובסופו של דבר הגאולה תגיע. וזה המסר הגדול שאנחנו למדנו מתורתו המיוחדת של הרב. לא להתייאש, לא לפחד, להאמין בגאולת ישראל, ועל ידי עשייה יומיומית להביא את הגאולה. אנחנו צריכים להרגיש את עצמנו כיהושע וכלב שעומדים לפני כל המחנה ואומרים, הלא נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. ברצון שבזכות העשייה של כולכם נצליח לעורר את עם ישראל לדרך הישרה והנכונה ולראות כבר בזמן הקרוב את גאולת ישראל השלמה.